בוקר טוב אנשים, רציתי לשאול אתכם שאלה. תגידו, מה מונע ממכם לעשות? לעשות? לעשות זה להגיד למרות. אני אגיד לכם דוגמה קטנה על עצמי. אני, לפני תקופה קצרה, הייתי על כיסא גלגלים, עשיתי ניתוח מאוד קשה על הרגל. הייתי כל יום יושב על הכיסא הזה, משתגע בבית, עד שהחלטתי, אמרתי, יאללה, נמאס לי. לקחתי לעצמי, כל יום יוצא עם הכיסא החוצה, לוקח את הכלבה שלי 3 פעמים ביום לטיול, כמו שהייתי רגיל לעשות לפני שעשיתי ניתוח. זה לא מנע ממני לעשות. למרות שהייתי על כיסא גלגלים, הלכתי ועשיתי. בן אדם שיודע להגיד, למרות שקשה לו, אז הוא עושה, זה בן אדם שרוצה לעלות, וזה בן אדם שרוצה להיות חזק יותר. ובן אדם שאומר, בגלל שקשה לי, אז אני לא עושה, זה בן אדם שחלש יותר, בן אדם שלא שואף להיות חזק יותר. אז אנחנו צריכים להתחיל להגיד, למרות שקשה לנו, אז אנחנו עושים, ולא בגלל שקשה לנו, אז אנחנו לא עושים. בניינים, מגדלים של הצלחה, נבנים מלבנים הכי קטנות של כישלון. רק הם אלה שבונות את ההצלחה שלנו. אז בואו נהיה חזקים יותר, בואו נהיה מוצלחים יותר. בואו נגיד למרות ולא בגלל. שיהיה לכם אחלה יום ותחיו בתעוזה.